התקופה שעבדנו עליה בשנה האחרונה. מלא עבודות. מאז שהמפעל נפתח, הקומה הזאת עדיין הייתה סגורה. עברנו תהליך שיפוץ מטורף של כל הקומה הזאת, עם המון המון גם אנשים שהתנדבו. כל הקומה הזאת נבנתה על ידי אומנים, כראוי למפעל. יש כאן גם עבודות של אומנים שהם לא חלק מהתערוכה, הם חלק מהשיפוץ עצמו. נראה לי שאחד הפרח הכי בולטים חוץ מהרחוק הזה של איתמר אמרמן זה הפרח הענקי שבנתה בו דבורה פישר, כמעט 3 מטר ממתכת, היא רצה למטה ולמעלה לסחוב פסקים של בטון, גושי מתכת וכל כובד הגוף שלה פחות או יותר. כאן אנחנו נמצאים בחדר שיש בו את האמן אבינועם שטרנהיים. אבינועם בנה את הכל בשביל התערוכה בתקופה האחרונה. כל אחת מהעבודות פה מתעסקת בחיבורים בין אגו טריפ לבין אחריות ורקות וילדים. שעוסקת באיך המרחב הדיגיטלי ממשטר את החיים שלנו. זה לא רנדומלי. עבודה אחרונה שהרבה אנשים מפספסים נמצאת בחדר מדרגות, עבודה של ריינהרד סאטו, או בכינויו הידוע סוואבה, שגם עשה כאן את כל התאורה של התערוכה. בעצם החלון הזה לא נמצא במציאות, זה לא אור של שום חלון שנמצא פה. יש לה גם טמפרטורה, וכאילו אתה עובר שם, אתה בטוח שיש עליך שמש גם בלילה. כאן יש את החנון של המפעל, ואז יש כאן אמנות שהיא גם נגישה וגם יקרה מאוד. תלוי מה אתם אומרים. אנחנו באומן 22, דה אורבן קט, מינוס 2, קצת מתחת לקרקע, חדר חזרות, סטודיו לטופים, אולפן הקלטות, מקום לקהילה, הרבה וייב, הרבה אווירה. המקום הוקם ככה 2013, התפתח מ-50 מטר ל-100 ומשהו מטר. פה הכל התחיל, בסטודיו הזה. לא לשקוע ביגון, בדכדוך ובכאב, אנחנו מנסים תוך כדי זה כן לעשות דברים. יותר הקלטות, לייב סשנים, להתרכז במה שטוב ולהוציא את המיטב. תלפיות זה מדהים. אבא שלי אומר שבכניסה לתלפיות צריך לשים שלטים של נא לא להוציא יד או ראש מהחלון. כי מסוכן פה, זה קצת כמו ספארי פתוח, וזה מה שכיף. זה הסביבה שלנו, כאילו. בין מוסכים ובין פלפליות, לרדת שתי קומות למטה, ופתאום יש לך חדר שלא קשור בכלל למציאות הזאת. יותר מבעבר, כן תלפיות היא סוג של מרכז. הקניונים פה, הכל פה. יש לנו את הצוללת, מרחק 700 מטר מפה בערך, וברחוב התעשייה, כמה אמנים ולהקות שפשוט שוכרים שם חדרים ועושים שם מוזיקה שרובה נותנת לו נויז, ו... הרבה אושיות ירושלמי על בני דורי. אנחנו נמצאים באולפן פסטיבל החשיפה הבינלאומית למוזיקה 2020. זו הפעם הראשונה שזה קורה. אנחנו רואים הרבה הרבה פסטיבלים והופעות שפשוט משדרים פתאום לייב בפייסבוק או יש איזה כיתוב. אנחנו החלטנו לקחת את זה לנקסט לבל. יש לנו כאן 16 הופעות שאנחנו משדרים במשך 3-4 שידור. יש לנו הרבה הרבה פינות, הרבה דגשים, גם על הפנזין הירושלמי. עשינו פה אורגן, אנחנו כאילו לא מאמינים, אנחנו משפשפים עיניים כל יום, כאילו עוד התפת. זה כל הדבר הזה. ומעניין אם מי שיצפה כאילו בשידור, אשכרה יבין שזה הזיק, שזה הצוללת, כי בדרך כלל זה כאילו מין מחסן. זה בעצם העולם שבו נמצאים כל האורחים הבינלאומיים שלנו. הם יושבים פה, יש פה צוות תוכן שכאילו אשכרה מעסיק אותם כל השידור, הוא כזה שואל אותם מלא שאלות, ויש כזה משחקי שתייה. כל פעם שדוד אומר את המילה קורונה, הם כולם עושים צ'ייסר והם עושים את הצ'ייסר.
אנחנו פה האום שמחבר את הבורג של השידור למקום. פה בעצם אנחנו מנתבים את כל השידור בין כל ה-VTRים שהכנו בין הלייבים השונים, ושולחים את הכל מפה לווימאו, יוטיוב, פייסבוק, זום. בכל העולם. בכל העולם. זה כיף לעשות, אנחנו מרגישים כמו הוליווד לרגע אחד, אבל שלא תטעו, אנחנו נחזור להופעות ולקהל ברגע שיתנו לנו את האפשרות, אין לדבר הזה תחליף, no matter what. אנחנו לא נחזור למה שהיה, זה בטוח, אבל אנחנו כל התעשייה רכשה כלים בכלום זמן, ברמה שפיתחו חיסון, ואני חושב שאנחנו נרצה להשתמש בכלים האלה. אני חושב שזה כלים מטורפים, ואיך לא חשבנו על זה עד היום? למה היינו צריכים מגפה? למה היינו צריכים למות בשביל זה? עכשיו אנחנו מורידים את הארוחה שבעצם חגגה 120 שנה לקקל, שבעצם השתמשנו בלוחות זכוכית שלהם. יש להם אוסף מטורף של פלטות זכוכית מתחילת המאה. עכשיו אנחנו מעלים את הארוחה של עמל אבו חנה, צלמת מנצרת, צעירה, את הארוחת יחיד הראשונה שלה, שנקרא תשע נשמות, שעוסקת בזיכרון, דימויים צבעוניים, מאוד בועטים. הרגש לראות את זה, שמעתי שעוברים פה 100,000 איש ביום. מרגש, מרגש מאוד גם לחזור לירושלים. בשעה טובה, מה שאומרים, שפותחים שוב פעם את המוזיאונים והגלריות, כי זה דבר פאקינג חשוב. לנו דבר ראשון, בגלל שהגלריה ברחוב, אז כאילו, חוץ מזה שאנשים לא הסתובבו, שהיה סגר, אנחנו פועלים כל הזמן. מוזמנים, מוזמנים לבוא, אנחנו גם מתרגשים קצת לשנות בין שחור לבן לצבע, כל פעם זה מרגש אותנו, אז זה עוד הולך להיות כזה בום. שלום, קוראים לי בני, יש לי חנות במרכז כלל כבר קרוב ל-38 שנה. קהל הלקוחות שלנו הינו מגוון לחלוטין, נשים, גברים, יהודים, ערבים, דתיים, חילוניים, מכל סוגי הקשת. רוב הלקוחות שלנו אלה לקוחות שמגיעים עם בעיות ספציפיות מיוחדות, ואנחנו משתדלים מאוד לפתור להם אותם. זה הכיף הכי גדול שבגללו למעשה אני ממשיך לעבוד גם אחרי 38 שנה. השנים הראשונות היו מאוד מאוד קשות, שרפו לנו את החנות 3 פעמים, זרקו לנו רימון אלם לתוך החנות, חיינו פה בפחד וחרדה. והשמחה הכי גדולה שלי במהלך השנים האלה, אנשים הבינו שמין זה דבר בריא שכולם צריכים. היום אפילו רבנים ויועצי זוגיות שולחים אלינו זוגות לקבל ייעוץ והכוונה למה שצריך, וכולכם מוזמנים. דווקא בתקופה הכי לא צפויה לעשות פרויקט מהסוג הזה, לקחנו 10 משוררים, 20 מוזיקאים, חיברנו אותם ביחד, הכנסנו אותם לתוך הקונסולה, וזה מה שיצא. אני מאמין מאוד גדול ביצירה משותפת, ואני מאמין שהאומנות הכי טובה קורית כשאנשים עובדים ביחד, שוברים את הראש, רבים, משתגעים, שמים את מה שיצא להם, אוהבים את מה שיצא להם, 5 פעמים או לא כך. ובסוף יוצא משהו שלא היה יכול להיוולד אלמלא המפגש הזה. לשכת התעסוקה, שלום, להמתין בבקשה. מצוין. אז עכשיו, לפני שאנחנו נתחיל ממש את המשחק עצמו, אנחנו נראה לקט קטן של כל מה שהיה לנו פה עד עכשיו. אוקיי, זרקי מספר בין 1 ל-10. 8 זה נכון, כל הכבוד, לידיה, נקודה. וואו, איך עשית את זה, מאוד מרשים. אריאל סנפירי, תורך.
מחשבון שלישי, המנצחת היא לידיה, יש לנו פה שלושה מחשבונים, מה שאומר שלידיה, את הזוכה הגדולה של לשכת התעסוקה, זכית ספל הלבן מלא כסף הזה, אז תתחדשי. זה שלך, זה מלא בכסף. שלכם ביחד. רגע, בואו ניתן את זה. ואותו בן אדם, באתי להעניק לכם ולברך אתכם על זה שזכיתם ביושר. אתה בטוח שהניקודים? אנחנו, אני סומך על סנפירי שהוא יבדוק את זה, ואם לא, אז נחלק ביניכם את הפרס או משהו, נעשה איזה משהו. לשכת התעסוקה, שלום. את אתה, ואם חמש דקות תשב אולי תבוא שלווה אל הריאה קראתי כל הספרים ממתין לגאולה תפתור לי שום דבר אם תאמר לי שזאת ברכה כוס What's the what I do, I make your mind cause I know what they need and my body is so fine and if you hit your play so I don't fuck with you cause I am playing games man I got shit to do yeah. I got shit to do yeah. I don't wanna fuck with nobody spending all my money today I don't wanna live Shut it down, shut it down, shut it down, shut it all down.